ואתה מאשר לי את ההקלטה. ושוב, ברוכים הבאים לפודקאסט הפסיכולוגי, והפעם אני כמעט קראתי לאורי, שאתם מיד אני אציג אותו, כי אני, ואולי אנחנו, מחפשים או מלקטים עניינים של אופטימיות או של תקווה, ואורי, למרות שהוא ידוע כמי שכתב לא מעט על פספוסים של מודיעין, של הנהגה, ועל מלחמת יום כיפור, וכותב לאחרונה גם על המחדל שהיה ב-23, אורי, שהוא גם פרופסור אומריטוס מאוניברסיטת חיפה, אורי, פגשתי אותו בכמה נסיבות חברתיות, ותאמינו או לא, הוא גם אומר דברים שיש בהם ניצוץ של אופטימיות. אז אורי, ברוך הבא, ותודה שהסכמת להתראיין. תודה, ושמח להיות כאן. ואני אתחיל רגע באמת למה אני מלקץ או מחפש סימנים או גרגירים של אופטימיות, כי כפסיכולוג אני בדרך כלל יושב בקליניקה ומטופלים משתפים בצרות הקטנות או הגדולות שלהם, ותפקידי להקשיב לזה, ובדרך כלל אני לא אומר להם זה כן ככה או לא ככה, אני בדרך כלל משקף להם את התהליכים הפנימיים שלהם, שגורמים להם לפעמים להגזים קצת, לראות שיש להם מחשבות קטסטרופליות, אני משקף להם לפעמים שזה איזושהי סכמה שמנהלת אותם. אבל באמת בשנים האחרונות אני שם לב שמטופלים יותר ויותר באים ומשתפים בדאגות שהם נקרא לזה יותר שקשורות למדינה, זה התחיל בענייני המשפט של ביבי וזה המשיך במחאה, וללא ספק עכשיו, עם השבר הגדול בכל זאת ששביל לאוקטובר 23 הביא עלינו, אנשים מדברים על דאגות, דאגות לפעמים קיומיות, לפעמים דאגות של המדינה משתנה לנו, או החיים משתנים לנו, ואני שוב מתלבט האם כפסיכולוג תפקידי לתת להם זווית אחרת, תקווה, ואז אני עובר אליך אורי, ואני ודאי לא יכול לצפות שתמכור לנו איזה משהו ורוד, אבל האם אתה יכול להצביע על תסריטים אפשריים של התאוששות? ובזה אני אגיד עוד מילה אחת, שם הספר האחרון של אורי זה התאוששות, הוא מדבר לדעתי יותר על ההתאוששות של הצבא אחרי מלחמת יום כיפור, ואני מחפש גם התאוששויות יותר ברמה המדינית, הפוליטית, ובעיקר חוויית ההתאוששות של האווירה במדינה. אז אורי, כל רסיס רעיון, נתחיל לדבר עליו. תודה. התאוששות היא תהליך שמתחיל אחרי שאתה חוטף מכה. או אחרי איזשהו שבר, כן? אנחנו יודעים מה זה מחלקת התאוששות בבית חולים, כן? שעל פי רוב אחרי ניתוח או משהו כזה. אנחנו כמדינה, מדינת ישראל, העם היהודי, מנוסה לא מעט בהתאוששויות, כן? כי חטפנו מכות על ימין ועל שמאל, ולא נתחיל לספר פה את ההיסטוריה של העם היהודי, ואיפה אנחנו נמצאים היום בכל זאת. נקודה שבעיניי היא המקור לאופטימיות בסיפור הנוכחי, במצב הנוכחי, היא מתחילה עוד קודם, לא מתחילה בשביעי באוקטובר, היא מתחילה בעצם בתחילת תנועת המחאה, שאני מוכרח להגיד כמי שחשב שהממשלה, כתבתי את זה גם בעיתון הארץ קצת, שהממשלה הזאת מובילה אותנו למקומות איומים ונוראים, עם כינונה חשבתי ככה, לא חשבתי שנראה את תנועת המחאה צוברת תנופה והופכת להיות כל כך עוצמתית ומייצגת חלקים כל כך נרחבים של הציבור הישראלי.
ואנחנו יודעים שבשביעי לאוקטובר המחאה הזאת נגד הממשלה בעצם צברה תנופה משמעותית נוספת, כי עכשיו התגלה שהממשלה גם לא מסוגלת, לא רק מסוגלת להגן על המשטר, לא רק פועלת לפגיעה במשטר הדמוקרטי של מדינת ישראל, ובכל מה שיקר לחלק ניכר מהציבור של אזרחי המדינה, אלא שהיא גם לא מסוגלת להגן על הביטחון שלנו, וכל אחד חווה את זה, אני חושב, גם ברמה האישית, לאור כל מה שקרה, וכולנו ביחד כמובן חוויה קולקטיבית. ואני חושב שמתוך השבר הגדול הזה יצמח גם שינוי גדול, והשינוי הזה הוא המקור לאופטימיות. שינוי יכול להיות, הוא יהיה כמובן בשינוי פוליטי בתוך מדינת ישראל, כי אנחנו רואים את מצבה של הממשלה הזאת בסקרים, אנחנו רואים את מידת האמון שהציבור רוחש לראש הממשלה. אני לא חושב שמדינה יכולה ללכת למלחמה ארוכה עם רמת אמון כל כך נמוכה במנהיגות הפוליטית שלה, ולכן די ברור לי שבשלב כזה או אחר אנחנו נגיע לשבר שיחייב בחירות חדשות או לפחות הקמת ממשלה חדשה. וכאן אני רואה סיבה לאופטימיות, כי הפוטנציאל שאתה מגלה בציבור הישראלי, בתנועת המחאה, באחים לנשק, בהתנדבות, בסולידריות, הוא פוטנציאל אדיר, וצריך לתת לו ביטוי. הממשלה הזאת נלחמת במידה רבה בפוטנציאל הזה, שרובנו שותפים לו. אז נכון שיש עכשיו סיסמה, ביחד ננצח, כולנו ננצח, אבל אנחנו יודעים שזה לא רוצים. כדי שכולנו ננצח, או לפחות כדי שהמדינה תצא מהמצב הקשה שלה, צריך להתחלף פה השלטון, והוא צריך לתת ביטוי ליכולות העצומות שגנוזות פה. אני למשל, יש לי יועץ כלכלי, וכשהממשלה הזאת עלתה לשלטון, אני אמרתי לו, אתה את כל הכסף שלי תשים בדולרים ובשווקים זרים. ביום שבו הממשלה הזאת תיפול, אני הולך להגיד לו, עכשיו 50% תחזיר לשקלים ותשקיע במשק הישראלי. כי אני חושב שתהיה פה תנופה כלכלית מאוד גדולה, למרות כל הגזרות הכלכליות הצפויות. וזו סיבה אחת לאופטימיות. יש גם סיבות נוספות, אבל אתה צריך לשאול, אז אני אענה. נכון, נכון. אני מודה שכשהתחלת לדבר על הממשלה הזאת, ואמרתי, אוקיי, האם זה שוב המנגנון של, ואני אהיה קשה איתך ועם כמה מחבריי וחברותיי הטובות, האם אנחנו מוצאים הרבה תסכול שקשור למשהו באמת יותר גדול, יותר רחב, על ביבי או על הממשלה, ואני כרגע ממש לא בדיון על העניין הזה. אני מחפש זווית שאיננה רק קשורה בעניינים התוך מדינתיים, אלא באמת על זוויות שכולנו מפחדים עכשיו, או חוששים, איזה מילה שנבחר, שמצבנו ביטחוני התערר בצורה בלתי רגילה. אולי היינו עיוורים קודם, וזה כל הזמן היה שם, אבל עכשיו יש איזושהי תחושה שכל יום יומיים יכול מישהו מחיזבאללה להשתולל ולעשות דברים. אז בוא נשמע ככה איך אתה מתייחס לזה. כן, האמת היא שאני מזה כמה שנים טובות מתריע, אני לא בריק, אבל אני כותב לא מעט על הסכנה של המלחמה הבאה. וכמו כולם, אני חשבתי שהמלחמה הבאה תהיה עם חיזבאללה ולא עם חמאס, לא חשבתי שהחמאס מסוגל לעשות את מה שהוא עשה, ואני לא ממעיט לרגע אחד באיום החיזבאללה, פחות אני מוכרח להודות באיום הקרקעי שלו, יותר באיום הבליסטי שלו, זאת אומרת היכולת שלו לפגוע באמת במרכז הארץ, בעורף, בביטחון של כל אזרחי מדינת ישראל, לא רק בצפון. ואין לי הרבה מה להגיד על זה, זולת זה שאני רואה איך
חיזבאללה מתנהג, והוא מתנהג בצורה הרבה יותר מאופקת, הרבה יותר, למרות שזה לא נראה ככה ולא נשמע ככה באולפנים, בוא נגיד שמשבע דרגות לחימה שיכולות לעמוד לרשותו, שהגבוהה ביותר זה שיגור טילים בליסטיים על תל אביב ופגיעה משמעותית בעורף, הוא הגיע לדרגה של שתיים, משהו כזה, כן? הוא לא... ויש סיבה שהוא נזהר, הסיבה הזאת היא כמובן התגובה הישראלית, ואני חושב שלאורך זמן אנחנו נצטרך למצוא פתרונות גם לבעיה, לאיום של חיזבאללה. אז הדרך אגב, אני חושב שבמידה רבה תפסיק להיות בעיה ביטחונית בסוף המלחמה הזאת, כי אני לא רואה מצב שבו החמאס יוכל לשקם את יכולותיו הצבאיות, אני לא רואה שלטון שיוכל לשקם בעזה יכולות צבאיות התקפיות, אני חושב שבכלל, אם אנחנו ננהג בצורה נכונה, אפשר יהיה להגיע לשיקום של עזה וגם של הגדה המערבית, שיניב פתרונות פוליטיים, וכאן בעצם המקום לאופטימיות. תראה, גם אתה וגם אני לא יודע כמה מטופלים, אבל אתה ואני גדלנו כילדים במצב של אין ברירה, לא היה ברירה למדינת ישראל אלא לחיות על החרב. ואז באה המלחמה ב-67, שינתה את זה בצורה מהותית, והנוסחה הזאת של שטחים תמורת שלום שהתקיימה מ-67 ממשיכה להתקיים גם היום. היום יש לה ביטוי אחד שבעיניי הוא החלום הדורות של מנהיגים כמו בן גוריון או אשכול או שרת או כל המנהיגים של ישראל של פעם, זה תוכנית השלום של הליגה הערבית. כל העולם הערבי מציע לישראל להגיע להסדרי שלום עם שגרירים, עם נורמליזציה, עם כל מה שרוצים, על בסיס של נוסחה שלפני 67 היינו קונים אותה בעיניים עצומות, של שתי מדינות לשני עמים בקווי 67. ומסיבות שונות הנוסחה הזאת שלדעתי מייצרת לישראל מנוחה ונחלה במידה רבה מבחינה ביטחונית, וגם תשפר משמעותית את מעמדה הכלכלי, הדיפלומטי וכולי, אנחנו נמצאים היום בשבר לא קטן מול החברות האזרחיות בהרבה מדינות בעולם בגלל המלחמה הזאת, בגלל הכיבוש. הנוסחה הזאת היא בגלל המלחמה, בגלל שאנחנו רואים את מחיר המשך הכיבוש, ההתנחלויות, בגלל שפתאום התחבר לנו שמה שחשבנו שלא יכול לקרות לנו, קורה לנו מסיבות שתמיד הן קורות בסופו של דבר. גם לפני מלחמת יום כיפור לא חשבנו שדבר כזה יכול לקרות, ופתאום זה קרה וכל הביטחון שלנו התערער. אני חושב שההנהגה הבאה, לא ההנהגה הזאת, ואני מקווה שאזרחי המדינה ייתנו את התמיכה להנהגה הבאה, תסתכל הרבה יותר על חיפוש פתרונות לבעיות היסוד של מדינת ישראל, שזה במידה רבה הסכסוך עם הפלסטינאים. ובניגוד לעבר, היום יש פתרונות, הם לא אידיאליים, הם לא מושלמים, הרשות הפלסטינאית זה שבר כלי וצריך לפתח אותה ולטפח אותה, אבל יש היום אינטרס אזורי, של ציר גדול מאוד שכולל את סעודיה והאמירויות ומצרים וירדן ואני לא יודע כמה עוד מדינות, שחותר לזה ויהיה מוכן לעשות זה בשיתוף פעולה עם ישראל. ולכן אני חושב שהמלחמה הזאת, אם קודם היא לקחה אותנו מכל מיני צירים שהתעלמו מהבעיה הפלסטינאית לאיזשהו עתיד שהבטיחו לנו שהוא טוב יותר, עכשיו במקום לשים פלסטר על הפצע העמוק, אנחנו אולי נתחיל לטפל בפצע העמוק, וטיפול בפצע העמוק בסופו של דבר יוביל אותנו גם ליותר ביטחון, וגם לחיים יותר נורמליים בטוחים במדינה הזאת. אורי, אבל כאן אני אשמש את המטפל אולי גם המטפל הפסימי, האם אתה לא חושב שהרבה במדינה, נכון שהסקרים כרגע לוקחים לכיוון היותר מרכזי או יותר שמאלי, או יותר בעד פתרון שתי המדינות, אבל האם אתה לא ער לאפשרות שיש איזה קו שאומר, זהו, מעכשיו אנחנו לא מאמינים לערבים בכלל,
ושום פתרונות. ראיתם את הערבי שעבד בבית בניר עוז ומה הוא עשה לנו? אנחנו רק על חרבנו נחיה, ואולי זה גם מזכיר את הספר של דיין, איך זה היה? לעולם? כן, משהו עם חרב, כן. כן. תראה, אני חושב שהאזכור החרב הזאת של דיין היה הד לנאום שלו על הקבר של רועי רוטברג ב-1956. הוא היה המאז, או מה שהיום קוראים הרבש"ץ של נחל עוז, ונרצח על ידי מסתננים, ודיין דיבר אז על זה שאנחנו דור שיחיה על חרבו. אבל כשדיין אמר את זה, הוא ידע שאין חלופה. כשדיין כתב את הספר שלו אחרי מלחמת יום כיפור, זה היה ספר על תהליך השלום, הוא ידע שיש חלופה, תהליך השלום עם מצרים. ובמובן הזה, אם אז היה קשה לראות חלופה בנושא של הגדה המערבית ועזה, השומרון וחבל עזה, תקרא לזה איך שאתה לא רוצה, היום יש חלופה, היא לא מקובלת על חלק גדול מהציבור הישראלי, האמונה בזה היא לא גדולה. אני, בניגוד לך, אני חושב שהלך הרוח בציבור הישראלי עכשיו הוא יותר ימני, אנטי ערבי דווקא, אבל זה טבעם של תהליכים, צריך לעבד את האסון שקרה לנו, ואני מניח שבסיוע כזה או אחר של המערכת הבינלאומית, אנחנו נבין לאט לאט שאין לנו ברירה, אלא לקבל את הפתרון של שתי מדינות, שההתנחלויות לטעמי הן אסון ביטחוני, הן אולי כל מיני דברים, אבל מבחינה ביטחונית הן אסון אמיתי שגוזר, כמו שראינו גם ערב המלחמה, את עיקר כוחו של צה"ל, ולכן הדבר היחידי שיכול לייצב אותנו זה באמת שתי מדינות לשתי עמים. יכול להיות שבאמת אי אפשר לסמוך על הפלסטינאים, אז בין המדינה הפלסטינאית לבינינו בוא נשים חומה, נשמור על צה"ל חזק, אבל לפחות נסיים את הכיבוש. כפסיכולוג אתה בטח יודע שכיבוש מוביל לתסכול, ותסכול מוביל לתוקפנות, ואולי סיום הכיבוש יצמצם גם את מידת התוקפנות של הצד השני. כן, זה כמעט בטוח. אורי, בוא נלך רגע למבט רחב יותר. הייתי מתחיל, שוב, אני מקושש אופטימיות, אז האם יש עוד דוגמאות בהיסטוריה הצבאית, או לא רק צבאית, שאיך באמת משברים קידמו מדינות, קידמו עמים, ונדמה לי שהתשובות הן לא כל כך פשוטות, נדמה לי שאירלנד זה היה משהו שהיינו מנפפים בו בדגל, אבל יכול להיות שזה כבר התקלקל קצת, אבל עוד דוגמאות. תראה, הדוגמה הטובה ביותר זה אירופה ב-1945. אירופה עברה מלחמה של 6 שנים, איומה ונוראה, קשה, מחירים כבדים ביותר, ואירופה התחילה תהליך התאוששות, שמוביל אותנו, אנחנו היום כמה, 80 שנה אחרי, כמעט 80 שנה אחרי סיום המלחמה. אירופה היא בכל זאת, נכון שפרצה מלחמה באוקראינה, אבל אירופה לא עברה מלחמה גדולה מאז 1945, היא התפתחה כלכלית בצורה בלתי רגילה, המשטרים הדמוקרטיים עם כל הסטיות הימניות או השמאלניות או אני לא יודע מה מחזיקים מעמד בכלל לא רע, ואני לא חושב שבתולדות אירופה היה תקופה יותר טובה לחיות בה מאשר בתקופה הזאת של בין 1945 להיום. ולכן אתה רואה איך שואה גדולה, שואה צבאית, כלכלית, חברתית, מה שאתה לא רוצה, לאומית, הובילה את אירופה לדרכים, לחיפוש אחרי דרכים חדשות, לחיפוש אחרי שיתוף פעולה במקום מלחמות, והתוצאה היא יוצאת מן הכלל. זה לא תמיד קורה, זאת אומרת, ברית המועצות קרסה וקמה על חורבותיה רוסיה, ואנחנו רואים שרוסיה לפעמים יותר טוב לחיות שם, לפעמים פחות טוב לחיות שם,
זה לא תמיד קורה, אבל אירופה יכולה לספק לנו את המודל הנכון. זה נשמע טוב. יחד עם זאת, נדמה לי שיובל נוח הררי, באחד מהספרים הראשונים שהקודמים שלו, כתב שזה סוף עידן המלחמות. ונדמה לי שעכשיו הוא אומר, היי, אבל המלחמות חוזרות. מה אתה אומר על זה? תראה, סוף עידן המלחמות, מי שדיבר על זה במיוחד היה פוקויאמה בסוף המלחמה הקרה, נדמה היה שהמאבקים האידיאולוגיים הגדולים נגמרו. אני מניח שפוקויאמה גם היום יודע שהוא טעה. מלחמות מלוות את המין האנושי מאז ומעולם. שני המוסדות עתיקים ביותר בהיסטוריה האנושית זה מלחמות ודת, שזה מעניין, זה הולך אולי ביחד, ממסד דתי. אבל גם עם המלחמות צריך לשים לב שמ-1945 יש לנו נשק גרעיני, ועכשיו אנחנו כבר עוד קרוב ל-80 שנה, ולא נעשה שימוש בנשק גרעיני מאז. יש על זה טאבו, אני מקווה שהטאבו הזה יישאר. מלחמות בין מדינות הופכות להיות חזון הרבה פחות נפרץ מאשר קודם. רוב המלחמות היום הן מלחמות פנימיות, שזה מלחמות אזרחים, אנחנו יודעים שהן מאוד קשות, אבל ברוב מדינות העולם בסך הכל חיות בשלום אחת עם השנייה. כשאנחנו מדברים בתחום שלי, בתחום של יחסים בינלאומיים, אנחנו מדברים על מלחמות, זה בעיקר מלחמות בין המעצמות שקובעות את מבנה המערכת הבינלאומית. אין לנו היום מלחמות כאלה, ולמרות כל התחזיות, אני חושב שלא תהיינה. אני מקווה שגם ישראל תצטרף סוף כל סוף לעידן שבו מלחמות גדולות כבר לא תתקיימנה, למרות שהאירוע האחרון בהחלט מזכיר לנו עד כמה המחיר של המשך הסכסוך יכול להיות קשה. אתה לא צופה איזשהו שהמלחמה הקטנה שלנו תיצור איזושהי מלחמת עולם בגושים החדשים האלה שמתהווים? לא, אני גם בהחלט לא, אני גם לא חושב שהיא מלחמה, אני לא רואה אולפנים, אני לא רואה את הדיונים באולפנים בטלוויזיה, לא מקשיב לדיונים ברדיו, אני מוכרח להודות, אבל אני שמעתי שהם דיברו שם אנשים רציניים על המלחמה הזאת כמלחמת קיום. אין בינה לבין מלחמת קיום שום דבר, גם אם מחר צה"ל יקום, יעזוב את עזה וישאיר אותה איך שהיא, מדינת ישראל לא תעמוד בסכנה קיומית. הדבר היחידי שיכול לסכן אותנו זה אם איראן תהפוך לגרעינית, ולכן אנחנו צריכים לפתור את הבעיות באיזושהי צורה עם איראן. אבל ישראל לא חיה בסכנה קיומית, ודאי שלא היום, ואני לא רואה איך המלחמה הזאת מביאה למלחמת עולם שלישית, או משהו כזה, ממש, ממש לא. אני חושב שדווקא בעקבותיה יהיה, אנחנו נחזור לתקופה שקטה יותר, שלווה יותר, ואולי גם כזו שיפטר בה הסכסוך בינינו לבין הפלסטינאים. זה כמעט, עם זה הייתי רוצה לסיים, אבל דווקא זה מביא אותי לשאלה פסיכולוגית יותר, שזה לא המקום שאתה אמור להיות המומחה, אבל נתחיל משאלה אישית, מה מאפשר לך לדעתך להיות עם ראייה מפוקחת מחד ואופטימית מאידך? ואני ארחיב את זה כדי שזה לא תהיה שאלה אינטימית מדי, האם אצל המנהיגים שלנו, השונים לאורך האם אנחנו גם רואים איזשהו, נניח, מה אפשר לרבין להיות אופטימי אם הוא היה, אני לא יודע מספיק, כי אני לא חושב שבאישיותו הוא דווקא שידר אופטימיות, אבל האם אתה יכול להסתכל ככה גם על עצמך אם מתאים לך, אבל מה זה החלק שמאפשר לקוות שיהיה טוב ולא רק על לעולם תאכל חרב? ונדמה לי שזה ככה, גם אצל אריק שרון נדמה לי היה איזשהו כיוון כזה, מה אתה אומר? אני חושב שחלק גדול מהפוליטיקאים שלנו עושים את ההון הפוליטי שלהם, או מרוויחים את קולות הציבור על ידי יצירת אימונים.
וכשהם מגיעים לשלטון, הם מגלים שיש גם הזדמנויות. זה קרה נגיד לבייגין, זה קרה לשרון, זה לא קורה לביבי, כי לביבי יש איזושהי תפיסת עולם שעד היום היא לא ברורה לי, לא ברור לי אם יש לו תפיסה. זה קרה לאולמרט. אני מניח שמי שהחליף את ביבי בשלטון, וחלק גדול מהאופטימיות שלי נשענת על זה שהממשלה הזאת אכן תוחלף בממשלה אחרת, יותר מרכזית, יותר נורמלית, ששמה את טובת המדינה כפי שאנשים כמוך וכמוני תופסים אותה, שאנשים כאלה מזהים גם את ההזדמנויות, מבינים גם שאי אפשר לנצח לאכול חרב, ולכן צריך לעשות דברים גם אם תהיינה ההפגנות של הימין וידברו על זה שהם נאיבים והם טיפשים והם לא יודעים מה הם עושים והם מסכנים ביטחון המדינה. ואנחנו רואים שההנהגות שלא היו מוכנות להתקדם בתהליך המדיני, בראש ובראשונה אני מזכיר את גולדה שסרבה לכל פתרון מדיני בשנותיה כראש ממשלה, ובמלחמה היא הייתה בסדר גמור, אבל בדרך למלחמה היא הייתה יכולה להשתפר מאוד. אני מסתכל על ביבי שמ-2009 לפחות הוא קובר את האפשרות להתקדם בתהליך המדיני מול הפלסטינאים. בסופו של דבר הם מביאים אותנו למשברים מאוד קשים, ולכן אנחנו צריכים מנהיגים אופטימיים, ואני מניח שזה חלק מהלקח של המנהיגות. הם מסתכלים גם היום והם אומרים, מנהיגות שאינה ביבי מסתכלת ואומרת, יש לנו אופציות חוץ מאשר לחיות לנצח על החרב, וצריך לנצל אותן. טוב, אני כמטופל אפשרי שלך יוצא קצת יותר אופטימי. נדמה לי גם אם נחזור רגע גם לספר שלך התאוששות, אז כתבת אותו ממש זמן קצר לפני המלחמה הנוכחית, ובהרבה מובנים נגבית את מה שקורה, אם כי לא בדיוק זה התסריט שאתה ראית, זה נכון? זה נכון, אני בסוף הספר, השורות האחרונות של הספר, מסבירו, אומרות משהו שמזהירות מפני המלחמה הבאה שיכולה להיות הרבה יותר קשה ממה שנדמה לציבור. אני מודה שמה שהיה לי בראש זה מלחמה נגד חיזבאללה, שהיא אכן יכולה להיות ועלולה להיות וכנראה תהיה הרבה יותר קשה, אבל צריך גם למנוע אותה, ולכן המסר העיקרי שלי בשורות האחרונות זה שדווקא מכיוון שהיא הולכת להיות קשה, צריך למנוע אותה בכל דרך שהיא, ויש דרכים למנוע אותה. יופי, אז אחרי שלרגע העליתי שוב סימני פסימיות, אז אני כן חושב שהמילה התאוששות היא חשובה, שאגב היא מוזכרת, היא מלווה את הספר לאורכו, אבל כמילה לכשעצמה היא מוזכרת לא הרבה לדעתי, מה, אני צודק? מוזכרת, תראה, הספר, אני לא רוצה עכשיו לעשות פרסומת לספר, כן, אבל הספר מתאר את הדרך, איך ישראל התכוננה למלחמה, מה קרה בשנה שלפני המלחמה, שהביאה אותה בלתי מוכנה למלחמה, וכיצד ממצב של אי המוכנות הזאת, צה"ל בתוך יומיים שלושה התאושש בצורה בלתי רגילה. זה היה צבא שונה, זה היה חברה שונה, זה הייתה הנהגה שונה ממה שיש לנו היום. אבל עדיין אני מוכרח להודות, וזה עוד בסיס לאופטימיות, שגם התגובה הציבורית, גם הצורה שבה התארגן צה"ל במלחמה הנוכחית, הם הפתיעו אותי לטובה. יופי, זה באמת סיום טוב. ואורי, תודה רבה. אני רק אעצור רגע את ההקלטה.